זה ערב בהחלט מיוחד. תנו כבוד לתורה. זה ערב בהחלט מיוחד כי שמעון מפורסם בעולם לא רק עבור היהודים, גם הגויים מכירים אותו ביכולות שלו, במרשימות שלו, באישיות שלו, ובגלל זה יצאתי בלילה כל כך קר כדי לבוא ולכבד את שמעון. שמעון, אני אוהב אותך, אני מעריך אותך מאוד כמו כולם, מגיע לך הרבה מחיאות כפיים. מגיע לך ליהנות מהדברים הגדולים שאתה עושה, ויהי רצון ונתראה בעזרת השם בהרבה פסגות. אנחנו צופים בך, גאים בך, שמחים בך, לגמרי, לגמרי, לגמרי על כל ההפקה הגדולה הזאת. והכל כך שימת לב לפרטים הקטנים, אחרי ליאור. איפה אתה ליאור, אהבת חיי? ליאור, מגיע לו הרבה מחיאות כפיים. שיודע מתמונה לעשות אירוע. אני בכלל רוצה לכבד את ליאור, ולקחת את המיקרופון, אולי נשמיע יחד, מה אתה אומר? תשמע, עשו פה דרווינים רציניים הזמרים לפניי. אז בוא תעזור לי, תחזיק לי את היד. אני אשתדל. איפה מחיאות כפיים ליובל טייב? היידה! איפה מחיאות כפיים להורים שלי היקרים? אבא ואמא. אוהב אותך.
حبيبي